כשהם המליטו, הם לא הרשו שיחלבו אותם לפני שהם, לפני שהעגל שלהם העגלה יונק מהם. אז מה היו עושים? היו מביאים את העגל, מכניסים את העתינים של הפרה לתת חלב, ומשפריץ הרצון שהעגל ינק, הזיזו את העגל וחלבו לתוך הדלית. טוב, מזלה שהייתה נותנת הרבה חלב, המליטה עגל שהוא היה מאוד חולה ומאוד חלש, והיה צריך להחזיק אותו על הרגליים בשביל שהיא תוכל להכניס לו לפה עתין, שהוא תיתן לו טיפת חלב שאפשר יהיה לחלוב אותה אחר כך. והוא גם נפטר, מת המסכן. מה עושים? היא לא נותנת לגעת בעתינים. לא נותנת להוציא חלב. מה עשה החבר מסרים? לקח את העגל המת ופתח אותו, הוציא את תוכנות מלחץ סיר, העמיד על כלונסאות את הפגר, מביא אותו אל הפרה, עושה לה עיסוי קצת על העתינים, פותח את, את האורות את של הזה, הפרה מריחה את האור, נותנת ליקוק, מבינה שזה שלה, משפריצה קצת חלב, ואז מזיזים אותו, וככה הוא, זה התנהל כמה ימים טובים. והפרה גם כל פעם הייתה מלקקת את האור, ומלקקת וזה. עד שיום אחד מהליקוק נפרמו התפרים, ובפנים היה חציר. אז היא באמצע החליבה נעמדה, והתחילה לאכול את החציר. אוקיי.